קל לפנות את המסגד הזה? צריך נקי. חיובי. שחקים רשאי לנחות, יאללה פיקוד להתקפל דחוף. שחקים נכנס. יאללה פיקוד, לעוף למסוק, לעוף למסוק. יש לכם אויבים מצפון, שמישהו במאחורה של המסוק יחבוש אותי, נפגעתי. אתה מזהה רשאי? שמישהו יחבוש, גאנר שמאלי, אני לא יודע מי זה, תחבוש אותי. אדלר, אני יכול לראות גם עם זה? כן, בטח. יאללה שחקים, אתה רשאי. נכנס ממזרח למערב. קיבלתי. פיקוד, תוריד, תעביר למי שבמסגד שירד למטה. יאללה, קדימה, לעוף, לעוף, לעוף למסוק. יש מישהו בחוץ. עליו, עליו. תירוץ עם כבלים למסוק. עלה, עלה, עלה. יאללה, רשאי. די. תקשרו אותו כמו איפה פותם. איפה עושים? למה אותו? הוא בתא ביטן שם אותו. זה כמו איזה בובה, כשחצים לסירה, סוחרים.